מידת הזריזות, כדי להבין היטב מה זה זריזות, לפעמים מבינים מתוך ההפך. איך קוראים להפך של הזריזות? עצלות, עצלנות. אבל עצלנות זה אופנה. הרבה אנשים עצלנים זה משהו נורא. שותה כוס מים, לא שוטף את הכוס. לוקח ספר, לא מחזור למקום. עצלן. ללמוד בבית ספר. קשה מתמטיקה. כל שנה מורידים את הרמה. בכל המערב. של הבחינות, אחרי דבר לא אצלך. עצלנים, זה משהו. אבל, ברוך השם, במדינת ישראל, הקימו בית ספר להתרווה מעצלנות, שנקרא צה"ל. אדם נכנס לעצלן, יוצא זריז. נכון? הוא נכנס זריז, יוצא זריז בריא, כדי לא להעליב בפני כולם. ברור השם. לרוץ, בוא, לקום בבוקר, זה, מסדר, מפקד. אדם לומד להיות זריז. הערבים, עצלנים. זה גם אידיאולוגיה. הכל מכתוב בשמיים. אז אם הכל מכתוב, למה להתאמץ? מכתוב, אם תרוויח הרבה, תרוויח מעט. אתה עובד, אתה לא עובד, אתה מריח אותו דבר. לא לעבוד. זה נורא. קוראים לזה הנימוק העצלני של התיאולוגיה הפטליסטית. כלומר, זה הכל. זה פטליזם. בספר משלי יש לו תיאור כזה של העצלן. הדלת סובבת על צירה והעצלן על מיטתו. מסתובב, לא קם, כן קם, וכן הלאה. אהבתי את הפסוקים. מעט שינות, עוד קצת לישון, מעט תנומות, עוד קצת לנמנם, מעט חיבוק ידיים לשכב, עוד קצת לשכב. הוא בא כמהלך רשיך, העוני בא מהר, ומחסורך לשמור. עוד קצת להנוח, עוד קצת לישון, בחירות. אבל מי שיודע שזה לא בסדר, אבל הוא עצלן. אז איך לומדים? מידת הזריזות. דרכים מקבילים, פעולת אוויר, פעולת קרקע. פעולת אוויר, ללמוד שזה חשוב, ללמוד שזה קדוש, ללמוד שאדם צריך להיות זריז, ללמוד איך משה רבנו היה זריז, איך רבקה אמנו הייתה זריזה, איך רצה מדבר לשוקת, מדבר לשוקת, איך אברהם אבינו היה זריז, וכן הלאה וכן הלאה. איך המלאכים זריזים, עושה דברו לשמוע כל דברו, רצו ושוב,
כמראה הבזק. בזק זה מרק, מזיק. ולאט לאט, מדרגה. כן, מה רצית לשאול? מה גורם לאדם להיות עצלן? הגוף. זה מה שלא אומרים? כן, זה בטל. כלומר, האדמה היא עצלנית. אתה שם פה אדמה, נשארת. הצמח קצת פחות עצלן. צומח, מתפתח, אבל מתקוע במקום. בעל חיים כבר פחות עצלן. הולך פה, הולך שם, רץ, מסתובב, אלו. ואדם, יש לו בו תכונות גם של עפר. יש תכונה, יש ארבע יסודות רוחניים. עפר, מים, אש, רוח. האש, הוא קופץ, הרוח. אבל המים, ובמיוחד העפר. אז זה טבע של האדם להיות עצלן. הוא צריך להתגבר על הטבע הזה. זה לא יבוא לבד. אם הוא לא יתגבר, הוא יישאר עצלן כל החיים. איך הוא יוצא מזה? כמו כל מדרה. מדרגה. אני לא מצליח לקום בבוקר. מתי אתה קם? 10. שבוע הבא, 5-10. אחרי 12 שבועות, 9. 24 שבועות, 8. 36 שבועות, 7. 48 שבועות, 6. 48.5, 5.5. בסדר, מכובד. זהו. מה, אתה לא יכול לקום 5 דקות לפני כן, שבוע הבא? לאט לאט. ואם זה יהיה 10, תיקח חצי שנה. ברגע. יש גיבורים, הוא יודע לקפוץ, מדרגות, ולומר, נמאס לי מעצמי, אני עצלן, אני קם ב5, וזה בסדר. גיבור. אבל הוא לא גיבור. הוא עצלן. בסדר. קצת, 5 דקות. לא להגזים. אדם זריז, זה אדם, מה שצריך לעשות, עושה מיד. אשפה מלאה, צריך לזרוק, הוא לא מחכה. שיהיה ערימה ויגלוש מיד לוקח, לא. זריז. גמר לאכול, שוטף כלים בחור. אתה בבית, אכלת, מסדר את השולחן, מפנה את השולחן, שוטף את הכלים, וכל וכל, מיד. זה מידת הזריזות. לא להחמיץ, לרוץ. אני קורא מסילת ישרים, יש 4 פרקים על זריזות. ו', ז', ח', ט'. לעולם ירוץ אדם לדבר מצווה, אפילו בשבת. שבת, לא יודע, דבר מצווה, רוץ. כן, מה אתה שואל? יש עצמנות חיובית? כן, מתי? הוא מביא מסילת ישרים. יש להשתמש במידת העצלות. בתאוות הבהמיות. התאווה הבהמית אומרת לו, בוא תעשה דבר בהמי. לא, אני עייף. בוא לחתור. אין לי כוח לחתור. בוא, אספר לך לשון הרע. לא, אני עייף. לא, יפה מאוד. אמנם זה כתוב בסוגריים. וזה לא כתוב בכל ההוצאות, מה זה משנה? זה כן תוספת, לא תוספת. המלאכים, גיבורי כוח, עושה דברו, לשמוע כל דברו. החיות, רצו ושוב כמראה הבזק. כמובן, אדם הוא לא מלאך, אבל יתאמץ. תהילים, חשתי. כלומר, הזדרזתי ולא התממתי לשמור מצוותיך. העצל
הטבע של האדם זה להיות עצל. התינוק בבטן אמו עצל, שוכב, מקבל דם דרך חבל הטבור, לא עושה כלום. נולד, שוכב במיטה, לוקחים אותה לידיים, מניקים אותו, רוחצים אותו, עצלן, אין דעת, מה אתה רוצה? אבל לאט לאט הוא צריך ללמוד, להתאמץ, בהדרגה וכו'. אדם נולד עצלן. כמובן, הבעיה עם העצלן, שאתה אומר למה אתה עצלן? אני לא עצלן. יש לו נימוקים להצדיק כל דבר. משגע לך את השכל. אומר, אתה בא לשיעור. אולי אין שיעור. יש שיעור. אולי הדלת סגורה. הדלת סגורה. אולי יש אריה ברחוב. אין אריה ברחוב. אולי יש נמר בדרך. יש לו תירוצים בלי סוף. לא בגלל התירוצים הוא עצל, אלא בגלל שהוא עצל הוא מוצא על כל דבר תירוצים לא לעשות. ותמיד אפשר למצוא תירוצים. קר מדי, חם מדי, אולי תהיה תאונה בדרך, אולי מחלה, קורונה, ויש רוח. אמר הצל, שחל בדרך, ארי בין הרחובות. כל דבר יש לו תירוצים למה לא לעשות. שבעה דברים אמר שלמה בעצל. אמרו לעצל, הרי רבך בעיר, לך ולמד תורה ממנו. אולי יש אריה בדרך. הרב שלך בתוך העיר כבר. אולי ארי בין הרחובות. הוא בתוך הבית שלך. אולי הדלת נעולה, נתקע המנעול. יש לו תירוצים. אין העיר הגורמת שיתעצל, אלא הצלה גורמת לו שיתיירא. מזל שיש צבא, שם אדם מתרפא מן העצלנות. אחד חוקר אמריקאי, שכחתי שמו, כתב ספר שנקרא A Startup Nation, מדינה בזינוק. The Israel Economy, a miracle. הכלכלה הישראלית נס. הוא לא פרו-ישראלי, הוא פרו-אמריקאי. אבל הוא אומר, אם הם מצליחים, למה אנחנו אמריקאים לא נצליח? If they can do it, we can do so. We can do better. הוא אומר, אתה יודע למה? הישראלים כל כך מצליחים. כי הם הולכים לצבא. צבא אמיתי. ארצות הברית זה לא חובה צבא. ואם יש צבא, מה הם עושים? מה הם לוחמים? עושים מפקד, מצעד, וזה. יש צבא. וצבא זריז. מי מבטיח שאחרי הצבא בן אדם יישאר בלי זריז? אם הוא רוצה, הוא יכול לקלקל את הכל. אבל אדם מבין שלהיות עצלן זה רע. הוא מתבייש שהוא עצלן. הוא למד להיות זריז, הוא שמח מאוד. לא כולם. 95%. 5% לא עוזר, הוא רוצה להיות עצלן. לא מתאמץ, לא עובד, שהרבה אנשים לא עובדים. אבא שלו עשיר, אבא שלו, מישהו סיפר לי אתמול,
יש לו 650 מיליון שקל. יותר מחצי מיליארד. קנה לבן יחידת דיור, קנה לו אוטו, קונה לו הכל. כמה זה עולה? 2 מיליון, 3 מיליון, 4 מיליון. הבן הזה אף פעם לא עבד. אבא יש לו הכל. כל מה שהוא רוצה הוא מקבל. עצלן. הפילוסוף שופנהאואר אומר, אבא שלי בברלין היה עשיר מופלג, היו לו רשת של חנויות. כשהגעתי לגיל 16, הוא אמר לי, אני לא נותן לך מרק אחד, פניק אחד. אתה רוצה כסף? לך לעבוד. מה אני אעבוד בגיל 16? נער שליחויות, מה שאתה רוצה. אני לא נותן לך כסף. שלא יצמח עצלן. יום אחד פגשתי איש אחד שיש לו 7 מיליארד דולר. הוא אמר לי שלום, אמרתי לו שלום. לא רחצתי את היד, חשבתי אולי יצמחו דולר. והוא נותן כסף לפה, לשם, לשם, לפה, חוץ מלאדם אחד, לבן שלו. לא אתן כלום. הוא צריך לעבוד. נכון, הוא צודק. לא שהוא לא אוהב אותו, הוא אוהב אותו. הוא לא רוצה שיהיה עצלן. וחרוץ. יש סיפור כזה. דוד ג'ון, ספר לנו איך נעשה את העשיר. הייתי ברחוב בניו יורק, לא אכלתי 3 ימים, הייתי רעב. מצאתי על הרצפה תפוח. הרמתי אותו, היה מודבק. שפשפתי אותו, היה מבריק. לא, לא אוכל אותו. הלכתי לחנות, כמה זה עולה תפוח? 2 סנט. בתפוח המבריק הזה, בכמה אתה קונה? 3 סנט, קנית. היה לי 3 סנט. קניתי תפוח ב2 סנט, הברקתי, מכרתי ב3 סנט. היה לי 4 סנט. קניתי 2 תפוחים. הייתי קונה תפוחים בחנויות, מבריק מוכר, מבריק מוכר. בסוף היום היה לי ארגז תפוחים. בסוף השבוע עגלת תפוחים. ואז קיבלתי מברק מסבא שלי שמת ומוריש לי מיליון דולר. הסיפור הזה לא אמיתי. לא מוסרי. צריך להרוג מי שסיפר את הסיפור הזה. מה זה? לא, אלא חרוץ. רוקפלר. הוא הגיע לארצות הברית עם 10 דולר בכיס. היה חרוץ. היה אנטישמי ורשע. אבל זה לא הנושא שלנו. היה חרוץ. ובסוף הוא היה עשיר. מאוד. היה לו בית חרוש של 600 אלף פועלים. איך הוא נעשה עשיר? חרוץ. לא אמרתי שכל חרוץ נעשה עשיר. ולפעמים בטלן כן נעשה עשיר, מקבל ירושה. אבל באופן כללי צריך להיות חרוץ. חרוץ, זריז, זריז במצוות, לקום בזמן, להתפלל. לא נרדם בתפילה. אדון אשר מראה אבותינו. נעשה בכם סוף כל. לא, לא. ללמוד בזריזות, כל דבר בזריזות. אבל זה לא באופנה. באופנה עצלן. מוטי, לך לזרוק אשפה. למה אני? למה לא אחי? אבל אחי אחד כבר זרק אשפה 3 פעמים. טוב. מכירים את המציאות הזאת? התלמיד הוא עצלן בבית הספר. כמה ש2 ועוד 2. אז עושים לו, כל אחד יש לו מחשב. לא
לוחץ. 2 ועוד 2 כמה זה? 6. השפן עושה לו מוציא לו לשם. 3. 400. 4. לכן, כמובן, לא אמרתי להיות זריז, לעשות רע ולהרוג אנשים. בזה טוב להיות עצלן. זריז, לקיים מצוות, וכולו וכולו, בדברים האלה, צריך להיות זריז. לעשות חסד, החבר, מה זה אדם זריז? מה שצריך לעשות, אל תדחה. יש פתגם. מה שאתה יכול לעשות מחר, מה שאתה יכול לעשות, אני אתכם מחר. מה שאתה יכול לעשות מחר, תדחה למחרתיים. אני כבר לא זוכר פדיון בגלל זה. תדחה למחרתיים. לא, תעשה מיד. מיד. לא לחכות עוד שנייה. איך קראו לו? בניה ובן יהוידע. באו אל דוד המלך בזקנותו, אמרו לו, מרד אדוניה בן חגית, הוא רוצה להיות מלך? כן! אמר לאדוניה, אמר לבניה, מהר! קח את שלמה המלך, תוריד אותו לגיחון, ומיד תמליך אותו למלך. לפני שיורדו משהו. הנה בן נולד לך, הוא יש אמונה, הרבה קטגורים יעמדו מכאן עד גיחון. יכול להיות תקלות, איך זה? מיד חוץ לגיחון. מצווה בא לידך, אל תחביצנה. כהנים זריזים. אתה עולה במדרגות, רוץ. אתה הולך ברחוב, רוץ. לא הולך כמו משוגע ולהתקע בקירות. תלך מהר. כמה שאתה יכול. כל המתחיל במצווה, ואינו גומרה. צריך לגמור. כל מעשיהם של צדיקים תמיד במהירות. אברהם, מהרי, לושי, הסיוגות, רבקה, ותמהר, ותאר כדה, ותמהר האישה. כל מעשיהם של צדיקים במהירות. איך אדם נעשה מהר? יכול להיות התלהטות פנימית. הוא מבין שזה חשוב, אז הוא מתלהב. יכול להיות התלהטות חיצונית. מה זה התלהטות חיצונית? באופן מלאכותי. אדם רוצה להתפלל, אש בוערת, אדון עולם השם. לא, שום אש, שום כלום. חיצוני. מה זה חיצוני? לוקח את הסידור. אדון עולם, אשר מלאך, בטרם גוד, זה מעורר התלהטות פנימית. מן החוץ אל הפנים, מן הפנים אל החוץ. עדיף מן הפנים אל החוץ, אבל אפשר גם מן החוץ אל הפנים. בצורה... התנועה החיצונית מעוררת הפנימית. זה 4 פרקים לא קשים. מומלץ לקרוא. הנה אבל אדם, בקשת המנוחה הגופנית, שנאת התורח, אהבת העידונים, בתשלום כל תנאיהם. הכל הכל, הכי הכי עצלן שאפשר. איך אדם יכול לשמור על ההתלהטות הפנימית? איך? על ידי לימוד. על ידי הבנה ולימוד וכו'. הנה הוא מזכיר את הצבא. יוצאי צבא במערכותיהם אשר הכילתם בחיפזון ושנת האמראי ועומדים תמיד מוכנים לעת קרב. תמיד בכוננות. קוראים לו מיד הוא בא. זה הדוגמה. אז הוא מביא. בזמנו יהודים לא הלכו כל כך לצבא, אבל החייל, זה הדוגמה של הזריזות. לרוץ פה, לבוא, מפקד, כן, כן, זה, כולם בראש הגבעה, כולם פה. זה עושה שינוי בראש האדם, אבל לא צריך לחכות לצבא. היה פעם תלמיד בישיבה הלך לצבא, אחרי 9 חודשים חזר מהצבא, הוא אומר, נסיתי מאוד מאוד זריז בצבא. אולי ילך עוד 9 חודשים? לא, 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 מספיק.
עכשיו תשב איתי בתורה. מספיק זריז. אפשר גם פה ללמוד זריזות. כמובן, לפני הזריזות יש הזהירות. לא לחתום. לא לעשות רע. מחסומים נפשיים. אחר כך, התלהבות. לעשות את הטוב. לפעמים אדם, למה הוא לא קם בבוקר, אין לו בשביל מה לקום. זה בעיה כבדה. אין לו בשביל מה לקום. החיים לא שווים. הוא מיואש מן החיים. הוא מדוכא מן החיים. טוב, אני מבין. זה בעיית הדיכאון. העצלנות, הדיכאון, האנוכיות. שלושת המחלות. הוא בדיכאון. למה הוא בדיכאון? כי הוא חוטא. אז הנשמה לא סובלת חטאים, אז היא בדיכאון. אז אדם בדיכאון. והאנוכיות. אני. כל הזמן הוא חושב על עצמו. הוא לא חושב על אחרים. אז הבן אדם הזה לא יכול להתחתן לעולם. כי בנישואין חושבים גם על עצמו, כמובן, גם אני בן אדם, חושבים על השני. דואגים לשני, שמחים לעזור לשני, שמחים לשמח את השני. אם אדם כל הזמן, אני, לא יכול להתחתן. ולכן לא מתחתנים. 60 ריבו רווקים ורווקות בארץ. למה? אומרים אני. זה המחלה השלישית, או הראשונה, לא משנה. שלוש מחלות. מחלת העני, מחלת העצלנות, מחלת הדיכאון. הדיכאון זה בא מהפינוק. מה זה אדם מפונק? כל מה שלא מסתדר איך שאני רוצה, אני בדיכאון. אין מה לעשות. כל יום הרבה דברים הם לא כפי שאני רוצה. מה זה, זה לא, העולם הזה הוא לא שפוט שלי, הוא לא עובד אצלי. אז כל יום אני נפגש עם דברים שהם לא כמו שאני רוצה. שאני עשיתי, הם יחרים עשינו, עשו לי, לא יודע מה. אז אם אני, כל פעם זה מכניס אותי לדיכאון, בגלל מה שנקרא פינוק רגשי, אז אני כל היום אני אהיה בדיכאון. כי אף פעם לא הכל איך שאני רוצה. אני לא עשיר, אני לא זה, אני לא בריא, אני לא חכם, אני לא זה, והוא ופה, וזה לא מעניין, וזה... הוא מפונק. באנגלית מפונק ספוילד. ספוילד בתרגום רק הוא. זה ריקבון, הפינוק. אז כמובן, זה גם קשור לזריזות. אז שיש שלושת המחלות. הדיכאון, הפינוק שמביא דיכאון. האנוכיות והעצלנות. זה כל הנוער במערב. ובמזרח אין כלום שם. 400 שנה תקועים במקום. סתם ריק. מסכנים. מסכן המין האנושי. גם אנחנו מושפעים, גם מסכנים. אז מה האדם עושה נגד עיקרון? ידוע. אלכוהול, סמים, סמארטפון, ספורט אתגרי, הימורים. אפשר גם אישון, הניקוטין עולה למוח, עושה הרגשה גולו גולו. וגם זה יוצא הרגשה שאתה גבר. סיגריה בפה. אתה גבר. נכון? למה? לא יודע למה. ככה זה עושה את זה. אתה גבר עם סיגריה בפה. כבר אמרתי לכם מה לעשות, נכון? כיסם. כיסם, זה לא יקר. קופסת כיסמים 2 שקלים. אתה שם כיסם לדבר ככה. עם השיניים צבועות, זה גבר. מה שלומך חבוב? קוסם. אני מוכר לכם קיסמים, 10 שקלים קיסם, כדאי.
דוד המלך לא היה כיסם בפה ולא סיגריה. בדקתי. הוא סתם היה מוכשר וגיבור גדול. כן, מה השעה? ברוך השם, יש עוד זמן. יש שאלות? אפשר מה? אתה רוצה כיסם? בבקשה. לא, אפשר להשתמש הרבה. יש כיסמים יותר זולים מזה. זה כיסם עולה שני שקלים קופסה ויש כיסמים. כי זה יש לו מברשת שיניים בקצה. ראיתם? יש לו מברשת שיניים קטנה בקצה. מה? כיסם מיוחד. הנה, זה כיסם מיוחד. כי אדם צריך לנקות בין השיניים. אם הוא לא מנקה בין השיניים, אז יש לו לכלוך שם. שגם זה מסריח, הפה שלו זה מסריח. אי אפשר לדבר איתו, יש אנשים מדברים איתי. לא יודע, אי אפשר לסבול. אני עושה כדי לא להעליב. מחזיק ממוחתו ככה. זה בלתי אפשרי, מסריח. זה לא תמיד מהשינה, לפעמים זה עולה מהקיבה. אבל מה זה אני עושה? וגם זה עושה נסיגת חניכיים. חניכיים נרכבות. נסוגות. צריך ללכת לשיננית, שיננית. מנקה לך את החניכיים. צריך לצרצר שיניים אחרי כל ארוחה. כלומר, 5 פעמים ביום. 6 פעמים ביום. גם בבוקר כשאתה קם. וגם בערב כשאתה ראשון. בבוקר כשאתה קם, ראשון. ארוחת בוקר, ארוחת צהריים. ארוחת בוקר, 10, 4, 7, לילה, פלוס בבוקר זה ראשון, 8 פעמים. זה לא בריא, לא? זה בריא מאוד. מה, לצאת השניים? זה הורס לך נכון? לא, זה לא הורס כלום. וצריך לצרצר שיניים, וגם צרצור שיניים לא מצליח להוריד בין החניכיים. אז יש כזה כיסם, אתה מוריד. ואז אתה עובדה. זה טוב כל הזמן להיות עם כיסם כאילו מנקות? לא כל היום, קצת. אפשר גם עם שקית ניילון. חוט דנטלי זה לא כל כך נוח. הוא עבה והוא נקרע באמצע. שקית ניילון זה הרבה יותר דה. או כזה כיסם. אחרי זה יש גם עששת. תוך 20 דקות הסוכר תוקף את השן. רק האדם יאמר, אין לי שיניים. אבל נסיגת חניכיים, גם מי מלח. פעם ביום לשטוף שיניים עם מי מלח. זה לא יקר. נגיד בבוקר או בערב, ולסרסר שיניים, וכיסם לנקות בין השיניים. אדם הוא מסרסר ומסרסר, הכל נקי. לוקח כיסם כזה, שיש לו שיניים. הוא רואה שיש לו חוך. זה נסיגת חניכיים. צריך פעם אחת, פעם בשנה, ללכת לבדיקת רופא שיניים. לפעמים הוא מגלה התחלה של הששת, פותח תוך 10 דקות. אחר כך, היא עמוקה, מגיע לשורשים, צריך להחליף מקום הזה טיפול שורשים. וזה. פעם בשנה, רופא שיניים. וגם לראות אם צריך ניקוי חניכיים. הוא יודע לנקות. יש לי חבר רופא שיניים, לא סתם אמרתי. יש ברחוב אנשים רבים, אחד מחביץ לשני, אחד מחביץ ויש עיגול מסביב ומקים, אחד אומר שבור לו את השיניים, שבור לו את השיניים, ואחד אומר לשני הצדדים, שבור לו את השיניים, שבור לו, עם מי אתה? אני רופא שיניים. טוב, יש עוד שאלות? כן. שיניים. אין לו סיבה למה לעשות דברים, אין לו סיבה למה לקום ללמוד, למה לקום בבוקר וזה, אז הוא במצב שהוא צריך ללמוד על למה זה חשוב, אבל הוא עצלן, אז הוא לא ילמד למה זה חשוב, אז איך הוא יוצא מהבוקר? הבן אדם הזה אין לו בשביל מה לקום, הוא מיואש מן החיים. החיים שלו לא היו מוצלחים, אז הוא מיואש. תשובה, לא, החיים לפניו.
הוא יכול להתחיל את החיים בגיל 15, בגיל 20, בגיל 25, בגיל 30. הוא לא כבר זקן בן 98. החיים לפניו. הוא יכול לעשות הרבה דברים. בתורה, בקדושה, בעבודה, בצבא. הוא יכול, החיים לפניו. זה תירוץ להצלות. נכון, זה תירוץ. זה מעגל קסמים. אתה אומר, הוא לא אוהב ללמוד. אפשר, יש שיטות ללמוד לעצלנים. איך אומרים ביוטיוב, יש איך קוראים לזה, שיעורי תורה, גם בטלפון יש שיעורי תורה, המון המון, זה נקרא כל הלשון, מאות אלפים שיעורי תורה. גם פה תלמידים פתחו את השיעורים שלי גם בטלפון, זה נקרא כל שלמה, יש שם אלפי שיעורים. גם באינטרנט יש הרבה שיעורים, שיעורי וידאו באתר אינטרנט. אינטרנט, אתר אבינרפדיה, אתר אבינרפדיה. יש מיליון כניסות לשנה שם. וגם באודיו יש הרבה כניסות. אז אדם הוא עצלן, יכול להקשיב שיעורים ככה. לא צריך לפתוח ספר, לסובב את הדף. אנשים דרומיים יותר עצלנים מצפוניים, כי בצפון אם אתה עצלן אתה מת, אתה צריך לעבוד קשה, אתה צריך לצוד, אתה צריך להדליק אש. אנשים דרומיים נחים. יש אומרים שאדם בא מן הקוף, אני לא יודע, לא הייתי שם, אבל כך יש שטוענים. אז יש שאלה נגדם, אם אדם בא מן הקוף, איך יש עדיין קופים? הם ישבו כיתה, נשארו כיתה? למה הם עדיין קופים? למה לא הפכו לבן אדם? אמרו, תראה. הקוף הוא חי באקלים סובטרופי. באקלים סובטרופי, יש על העצים, אגוזי קוקוס, ובננות, יש אננס, יש כל מה שאתה רוצה. שוכב לו על ענף, מושיט יד, אוכל, אוכל. הוא לא מפחד מחיות טרף. בא אריה, בנמר, עולה למעלה. הם לא יכולים להתאפס. זהו. אלא מה קרה? היער הסובטרופי נכחד. בגלל המאורעות וזה. ואז הוא מצא את עצמו בסוואנה. סוואנה זה שטח עם עשבים גבוהים, אין עצים, אין כלום. ושם הוא בסכנה. שאריות יאכלו אותו, והילדים שלו בסכנה, וגם אין אוכל. הוא צריך להתחיל להתאמץ ולתפוס את עצמו. ומהסוואנה הוא התפתח לבן אדם, בגלל הסוואנה. אז זה אמרתי דרוש, סוואנה מטובך, בגלל הסוואנה, בגלל התנאים הקשים. אז לפעמים הקדוש ברוך הוא רואה שבן אדם הוא עצלן, הוא מרחם עליו, אז הוא מסדר לו בסנאים קשים. ואז הוא חייב לתפוס את עצמו בידיים. זה חסד, זה חסד. מתחיל לעבוד וכו'. היה לי חבר בסניף, זכרונו לברכה, בשבט. ההורים שלו קשים. היו בכוונה לוקחים את הילד לטייל מסביב לעיר ושוכחים אותו. בכוונה. שילמד לחזור הביתה לבד. היו משאירים לו כסף בכיס, שלא לקנות כרטיס ושיתאמץ. בכוונה. ויש אומרים שזה לא נכון, זה לא קרה. לא משנה, המשל ברור. שילמד להתארגן לבד. פעם הוא הזמין אותי אצלו הביתה. אז האבא כיבד אותי בברכת המזון. נתן לי סידור. פתרתי את הסידור. כל הדפים לבנים. עמדתי נבוך. הוא אומר לי, בטון יבש,
מה, יש בעיות? אמרתי, זה כל הדפים מבנים, אין פה סידור. אז מה? מבינים? חינוך כזה קשוח. אז הוא היה בשבט שלי, וכשהייתי מדריך, הייתה ילדה שהייתי מדריך. הייתי שולח הזמנות לפעילות, או לבן שלו, לא יודע. הייתי כותב חבר, הוא לא רצה לדבר עברית, רק לא עזית. היה מחזיר את המכתבים. אין חבר. פעם הוא אמר בדיחה. חבר בצרפתית זה עכבר ירוק, רבר. אומר, אין אצלי עכבר ירוק. החזיר. זה קשוח כזה. הוא היה קשוח? כל הילדים שלו עלו לארץ. והוא היה אנטי ציוני. בסוף מסכן גם הוא עלה. הוא ישר שם לבן. טוב, אתם למדו להיות קשוחים. אבל לא דווקא בכיוון שלו, מה זה משנה? טוב, תנאים קשים, הקדוש ברוך הוא מסדר, אז אדם נעשה זריז. בתנועת הצופים, בחוץ לארץ, לומדים את זה. הייתי בתנועת הצופים בגיל 6, כי בני עקיבא התחיל בגיל 10. מה, אני אשתמם 4 שנים ואשגע לכולם את השכל? תנועת הצופים מלמדים אותך. תדליק אש, תדליק אש בלי גפורים, תדליק אש תחת הגשם, תבנה סוכה, תתמצא ביער, תדע איפה הצפון, העץ, הירקרוקת, זה בכיוון הצפוני, תלמד להסתדר ביער, תלמד, זה צמח אכיל, זה צמח לא אכיל, כל דבר, ואתה נבחן, כל דבר שאתה יודע, אתה מקבל סמל. משולש, שם על התופר, על השרבול. המדריך שלי, 6 חניכים מדריך. היה לו כל השרבול עם סמלים. הייתי אומר, מתי יגיעו מעשיי? ממעשה המדריך שלי. אז גם קיבלתי עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. אתה יודע להדליק אש, אתה מקבל סמל של אש. יודע זה מים, מים, יודע זה... ידעתי ברכת המזון, זה היה נדיר, סמל ברכת המזון. זה כמעט אף אחד לא היה לו. שוויץ, הקיצור. יודע להתמצא בטבע, ארנב. בארץ, תנועת הצופים היא חלשה. יש גם צופים דתיים, זה בני עקיבא לעייפים, זה לא... לא משהו מיוחד. תנועת הצופים נוסדה על ידי בדן פאוול בדרום אפריקה. אז הייתה מלחמה בין האנגלים לבין ההולנדים, שקראו להם בורים. והוא אמר, גם הילדים יכולים להשתתף במלחמה. לא לרוץ עם רובה, אבל לסייע לחיילים. הרבה דברים. לא ליהנות ולעשות כיף, לא. משימות. וככה נולדה תנועת הצופים. משימות ותפקידים ועבודות ודברים רציניים. מגיל 6. טוב, אחר כך בגיל 10 בני עקיבא יותר טוב מתנועת הצופים. מה יש לדמות? על מה דיברנו? זריזות. טוב, עד כאן שיעור זריז. Thank you.